אף אחד. יא חמוד. הנה הוא הלך. לקי. בוא, לקי. לקי בוי. איפה אתה? בוא, בר מזל אחד. כן, לקי באנגלית זה בר מזל. וואו, כמעט נפלתי. הנה אתה. לקי. לקי. תעשה מיהו. איזה חמודי. חמוד. תעשה עוד פעם מיהו. יפה. תגיד עוד פעם מיהו. תגיד עוד פעם מיהו. יפה. עכשיו בוא. כל הכבוד, לקי. תגיד מיהו שוב. תגיד מיהו. יפה. עוד פעם. יפה. חמודי. מקשיב לאבא שלו. לקי, אתה חמוד וזקן. אתה קצת זקן אבל אתה חמוד.